לבושות. היום בראשון יהיה רגעי. איי, מלא בנות בעוז שרואלים. לבוז נוטי. פורים זה החג האהוב עליי. יפה, אתה מעציב אותי. פורים זאת הדרך של ענת לשעבד אותן. ולגרום לנו לשכוח מכל הסבל שעברנו בבית ספר. ואם כבר היום השני זה היום הכי טוב. קאנטרי. נמאס לי מבית ספר, הפסדתי בספרות, ויש לי מועד ב' בלשון. ושוב דונה עזבה אותי. טוב, לפחות היום השלישי זה גבעתרון. אני אתחפש למרגלית ציאני. ראפ. תומקל, בוא נתחפש ביחד. אני גיי. תומקל! בואו נוסיף גם יום אלרום. באים בלי חולצות? סבבה! אתה יודע מה הבעיה שלכם? שאני יפה מדי. בגלל שאני הכי יפה, אני קובע שאין אף יום חוץ מראפ. מה? אמרנו מזרחית, כוס עמק ארס. כל העניין בגבעתרון זה האחדות הישראלית הזאת שמאחדת אותנו יחדיו. עזבי, אנחנו נחצין את הקאנטרי באינסטגרם, ואז נראה איזה יום ינצח. יופי, עכשיו אין לנו סיכוי. אבל יפה. אמרתי אין סיכוי! אז פורים מוזיקה. מחזור נ"ז.